בשבילכם יש עוד הרבה זמן. חלקכם בט', ח', י', י"א. יש לכם עוד שנה, שנתיים, 3 להיות במש"טים ולתת את החלק שלכם. בשבילי זה הסוף. אני בוגר כיתה י"ב, ומפה אני ממשיך הלאה לצבא, ואחר כך אני ממש חייב לשאול אותך כמה שאלות כדי להבין. תמיד כשקרה משהו קטן, נבהלת והתקשרת אליי מבוהל. אבא, עשיתי תאונה עם האוטו. באתי עם 2 חברים וכולה הייתה שריטה קטנה. אבא, דרסתי חזיר, אני לא יודע מה קרה לאוטו. אמא ואני מזנקים, מגיעים אליך עם האוטו, ועל האוטו שלנו אין סימן, והחזרזירון הקטן קם והסתלק לו. למה דווקא הפעם לא קראת לי לבוא? אומרים לזהו גיבור, הכובש את עצמו. איך זה שדווקא אתה, בזוועת העולם שהתרחשה סביבך, דווקא אז, כך סיפרו לנו השבוע, ניהלת קרב גבורה עם הצוות שלך. עשרות ומאות תרמילים של כדורי רובים, שלנו ושל המפלצות, נמצאו סביבכם. פעם האחרונה שהוא חשב שהוא הולך למוס, זה כשהיינו במטוס, והיה כיסא אוויר בדרך הביתה. נכון, ואני הייתי וואי! כזה, כיסא אוויר קשים כאלו שהדיילים גם צריכים לשבת וכזה, היה ממש זה, ויש לו פחד גבהים לנטע, אז הוא התחיל לחלק צבא, ואנחנו היינו על המטוס. אז הוא לא יכול לחלק לנו, אז פתאום הוא מתחיל כזה, את כל הלגו שלי אני מביא לחברים שלי, ואת כל הזה אני מביא לזה. היה לו באמת קול כזה. לפעמים היינו צוחקים על נטע שהוא פחדן. אני זוכרת שהיינו בפארק חבלים, ונטע ממש פחד, וצרח כמו ילדה קטנה, ואני ממש צחקתי עליו. רגע, נטע, אז אם פחדת בקרב, למה לא ברחת? ולמה לא חשבת איך לצאת מזה? אתה בן אדם חכם, אולי היית מצליח. אבל לי זה די ברור. לא היית משאיר את החברים שלך מאחור. לא היית משאיר את המדינה שלך מאחור. נטע, אם רק הייתי יודעת שיש לך עוד כמה שנים לחיות, הייתי מבלה איתך כל רגע, ומחבקת חזק חזק ולעולם לא עוזבת. נטע, אני מתגעגעת להיות אחותך הקטנה, ואני מחכה לעוד בדיחה ממך. מה הסיפור הכי מצחיק שאת זוכרת מנטע, שעושה לך שמח לחשוב? וואי, אני יודעת. היינו בקארטי, איך אומרים את זה? קארטינג? כן, באוסטריה. נו. ואז רואים אותך בסרטון של אבא, כאילו ממש נוסעת מהר. ואז רואים אותי ואת אמא ואני צורחת. נכון. ואז אנחנו לא מבינים איפה נטע, כאילו, הוא היה האחרון. אנחנו לא רואים אותו וזה, ואז אחרי זה נראה לי 10 דקות, אני לא צוחקת, שחיכינו לו ולא הבנו איפה הוא, רואים אותו כמו אישה בת 70 נוסעת בקלנועית, ככה. עוברת המהירות המותרת ככה. בדרך כלל זה כזה, הקטעים הכי קשים זה שכזה עוברים בטלפון ואני רואה סרטון מצחיק או איזה מים ואני רוצה לשלוח לו, אבל כזה הוא לא יענה. אז יש פה תמונות, אבל אחר כך מתחילים גם הסברים. הרגליות תות זה שלו. אז מה אני כן שלו? כן. יש עוד בחדר חבילה, לא נגעתי בה. איך? מה זה מפריע? היא סגורה. אתם רואים, הוא כותב על כל דבר. למעלה, למטה, למעלה, כאילו אי אפשר לפספס. אני אוהבת את זאת. כאילו, את שתי אלה רואים ממש, הן מוכתמות בגלל הידיים שלי. אני אולי צריכה לחשוב מה אני עושה עם זה. כאילו, חשבתי לשים אותם בניילונים, אבל אז זה לא, אין את המגע. לא, בטח. סליחה. הם יהיו ככה. מקסימום אותם זה תמונות, אפשר שכפל עוד תמונות כאלה. תמונה לדעתי מנש"צים.
עם כובע כזה, עם החיוך, עם האצבעות, ורואים שהוא אחרי טיול או משהו, כי הכל כזה מדויק. אז רואים כמה הוא שמח. אני אכניס אותם עכשיו כאן כדי שתיישרו. את זוכרת את מה שהוא הולכת כאלה? כן. רגע, בטוח יש לי אותה. הנה, מצאתי. אני מתה על התמונה הזאת, כאילו, אני לא בן אדם שאלוהים וכזה, לא יודעת. גם הוא לא. אי אפשר להבין לפעמים את הרגע שיש לך תמונה מסוימת שאתה לא יודעת משהו. כאילו... תראי אותו רגע נדע. זאת. כן. אולי יש איזשהו רגע של שלווה כזה, לא יודעת איך לעשות. פאוזה מהכל. יכול להיות. אתה עושה משהו שאתה לא עושה בדרך כלל. אני לא יודעת למה אני אוהבת את התמונה. תראי, הנה אבל. שעה. גם פה בכיתה. כן, גם פה בכיתה. נו. תקשיב המאמן, תקשיב הסגנון. אחד הדברים שבאמת נתגעגע להם, שמתגעגעים כבר, מה זה מתגעגע? מתגעגעים כבר זה החוש הומור. זה ילד מצחיק, פשוט אין דברים כאלה. אני פה מתחת לבלון עם ההליום, אני לא יודע אם השתנה לי הכל אפילו, אבל אני לא עושה את עצמי. לא יודע אם מתנהל איזשהו משא ומתן לחלץ אותי. אירנה, רק שתדעי שאני בוגד בך. יום זה גדול. זה הדבר שחברים שלו כל הזמן אמרו לי שזה כאילו, כשהתחילה המלחמה חיכו לה מימים. ולא הגיעו מימים. כאילו זה היה, הוא כל הזמן היה מתדלק את העמוד הזה. יודעת לה מימי הלילה, היא רוצה להיכנס לממ"ד. היא רעבה כנראה. איך היא תפתחי לה? אני יודעת שאני מצחיקה אותי. היא רוצה להיכנס לממ"ד, היא רעבה. או רעבה או שהיא צריכה שירותים. שירותים שלו. או שיש טילים. שיש טילים. יכול להיות שהיא יודעת. כאן אתם יכולים לראות את העומרי המצוי. זה מה שקורה כשלוחצים עליו. חדרה יש חתוליה בבית אליעזר, ופניתי אליהם וביקשתי, כיוון שנטע כל כך אוהב חתולים, אם אפשר לעשות משהו, איזשהו פרויקט איתם, הם ממש שיתפו פעולה ויוקם בחתוליה הגן של נטע. כדי שנאסוף כסף החלטנו שנעשה יום הפאי של נטע, כי פאי זה מאכל שהוא הכי אוהב, בעיקר פאי תפוחים, וכל דבר עם תפוחים, ככה זה. אז ביקשנו פיים מכל מיני, פשוט פרסמנו שאנחנו אוספים פאי, והגיעו מאות פיים. עשינו יום מחירה בקניון בחדרה, שהיו מדהימים ושיתפו איתנו פעולה באופן מלא. בחרנו את הפיים תוך שעתיים, אני חושבת, לא נשאר כלום, ואספנו כסף. הבייבי של נטע, פולה, חתולה. ואספנו אותה מעבר לכביש בגיל 10 ימים, והוא זה שהיה איתה כל הזמן במהלך היום, כי אפשר לשבת אותה דקה לזה. אז הוא כל הזמן שמר עליה. אחר כך גם נתקע איזה חתול במכסה מנוע אצל מישהו, הביא אותו הביתה, מצאנו לו. אז אמרנו, יש בהזדמנות לעשות משהו טוב, גם בשביל החתולים, וגם ממש בשבילו. אני חושבת שהוא היה שמח. גם היה מבחינתו לוקח חצי מהחתולים הביתה. אבל לפחות עושים משהו טוב בשבילנו. כל הנצחה שאנחנו עושים, היא תהיה עם איזושהי תועלת. כאילו לא אנדרטה, לא אבן, לא לשים שם על כיכר, לא שאני מזלזלת, יש משהו שזה משהו מתאים להם, זה בול בשביל. אני לא רוצה. וכאילו רוצה משמעות מבחינתי, אני צריכה שזה יהיה משהו תועלתי. הוא לא היה מוכן לבוא לכאן, כי הוא לא היה מסוגל לראות. אז כאילו אני אומרת, אז לבוא היה לו קשה, אבל אם הוא היה, כאילו, אני מקווה שהוא יודע, מה אני אגיד? אני חושבת שהוא עושה סקירות מדי פעם מה אנחנו עושים פה. אמרת שלום!
אני עכשיו עובד. מנותק. צריך מוזה כזאת, אתה יודע? יש לגו אחד שאלה פתחה באחת לפנות בוקר בערך של היום הולדת שלו. זה המכונית שאייל, הלבורנט הזה. אבל את הלגו שאנחנו קנינו עוד לא פתחנו. טוב, אמצע הלילה. והולכים לבנות קצת בלגו. זה מה שצריך לצאת בסוף. לבנות לגו בחדר של נטע. כשהוא כאילו כאן מסתכל. זה להיות עם נטע. פשוט להיות איתו. אז הנה, prepare for the magic. זה הקסם, להיות עם נטע. לגו, לגו, לגו ועוד לגו. החדר של נטע זה מוזיאון ללגו. בהודעה האחרונה נטע ביקש בפירוש להמשיך לבנות לגו בשבילו. מאז אותו רגע כבר יעלה בנתה, כבר נוגה בנתה, ליעד בנה לו דגם. אני כבר בונה דגמים גם כן, כבר הגעתי לרמה שכל פעם אני אומרת לו, נטע תראה, ממש התקדמתי. לפני 10 שנים בערך אבא שלי בא אליי ואמר לי שהוא יוצא לקורס הישרדות. וכשאני פתחתי את הטלוויזיה בשעה 9 בערב, לא הבנתי למה אני לא רואה אותו רץ ועושה משימות כדי להשיג את שרשרת החסינות. למי שלא מכיר, קורס ההישרדות זה הקורס האחרון שעושים במש"צים, לרוב בין כיתה י"א לי"ב. 10 שנים מאוחר יותר אני עומד פה ומדבר מולכם. בזכרו של נטע ברם, שניהל וריכז את הכנס הזה, וניהל את כנס ברקן שנה אחר כך. החולצה שאתם לובשים, ואתם החלטתם, ואתם יזמתם, מדברת על משפט נצחי של נטע, על הדרך והתקשורת. מי שלא מכיר אותי, אני ליעד ואני מורה לשלח במחוז בכלל. יש חולצה של שלח לא רשמית, חולצה שהוא עשה לי. כתוב פה אבא של מש"ץ. אני חושב שזו אחת הגאוות היותר גדולות שלי, באמת לזכות לראות אותו בדרך בתהליך. תוריד אותו חולצה בבית, תתמקדו במשפט הזה, באמת כמה צ'אנס וכמה הזדמנות. המשפט הזה שלא יודע מאיפה המציא אותו אפילו, כמה הוא נכון, שכל צעד שהוא עשה בדרך, כל שלב שהוא עבר בדרך הארוכה הזאת, כל שלב במסע הארוך הזה הוא משמעותי, הוא נתן לו התפתחות, הוא הביא אותו לגבהים מנטליים מאוד מאוד גבוהים. הוא ממש היה מאוד מאוד מאושר והרגיש מאוד מאוד משמעותי והגשים את עצמו בהכל. אם הייתה לך הזדמנות לפגוש אותו עוד פעם אחת, מה היית אומרת לו? אני לא חושבת שהייתי אומרת לו. יכול להיות שהייתי אומרת לו... כזה הייתי מראה לו תמונה של סוכי, הייתי תראה, יש חתול חדש. או שהייתי אומרת לו, היי נטע הולכים לפרוץ מחבלים, או את כאילו... תברח. כאילו כזה, אני חושבת אם הייתה הזדמנות לפגוש אותו כאילו אחרי... לא, כל אחד מפרשת את זה שונה, זה בסדר. אם זה ככה, אז... נראה לי לא הייתי אומרת כלום, הייתי אומרת לו שאני אוהבת אותו. כאילו, הייתי אומרת לו שאני אוהבת אותו והייתי מחבקת אותו. כמו בים, יערות יש, וגם סופות, סודות, מי יגיד לו, מי ידע, סודות של הלב. הלאה אל המרחק, אמא, שם במרחק, עוד מחכה לו דרך ארוכה. למקום האמא מחכה, הנה אמא! מעבר לים, הלב רוצה לשם, רוצה לעוף